ליאת, לא שומעים אותך, אתה מיוט. סליחה, תודה אפרת. ערב טוב לכולם. שמי ליאת שמואלי, אני ממונה על תחום הורים במשפחה בשפ"י, בשירות הפסיכולוגי ייעוצי במשרד החינוך. תודה רבה לכל מי שהצטרף אלינו הערב, הורים יקרים. אנחנו נמצאים בימים קשים, אנחנו חווים מצב של מראות ושמועות, עדויות, ולצערנו גם בשורות מאוד עצובות וכואבות. במסגרת ההרצאות להורים, בשיתוף הנהגת ההורים הארצית, שמתקיימות בכל יום שני בערב כל השנה, אנחנו ממשיכים גם ברגעים קשים אלו לתת לכם ההורים כלים וידע רלוונטיים. חשוב שתדעו שבמשרד החינוך אנחנו מפעילים קו לסיוע רגשי מיוחד לילדים והורים, שמספרו הוא כוכבית 6522, אנחנו גם נפרסם בצ'אט בהמשך. אתם מוזמנים לפנות אלינו להתייעצות ולסיוע, גם בקו הפתוח וגם בשירותים הפסיכולוגיים שנמצאים ברשויות, הצוות החינוכי בבתי הספר, היועצות וכו'. כהורים אנחנו שואלים את עצמנו איך נעזור לילדינו ברגעים כאלה, איך נתווך להם את המציאות הכל כך קשה הזאת, איך נגן עליהם, איך נשמור עליהם. הערב אנחנו הזמנו את ליאת דותן, ותודה ליאת שנענית מעכשיו לעכשיו להגיע ולשתף אותנו בידע שלך. ליאת היא פסיכולוגית חינוכית מומחית, והיא תסייע לנו בנושא הזה. הצ'אט יהיה פתוח לשאלות, ובתום ההרצאה אנחנו נבחר כמה שאלות, ברשותך ליאת, וליאת תוכל לענות עליהן. אז בבקשה ליאת, המסך שלך. תודה רבה ליאת, ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו. אני מתרגשת לראות את כמות האנשים שנכנסה להיות יחד בימים הלא פשוטים האלה שאנחנו עוברים. אני אציג את עצמי, אני אציג מה אנחנו הולכים לעשות היום ביחד, אז תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אז שמי ליאת דותן, אני רכזת ארצית למניעת אלימות באגף פסיכולוגיה בשפ"י. אני עובדת בשירות הפסיכולוגי חינוכי בכפר סבא ובקליניקה ברעננה, והיום הזמינו אותי בשביל לדבר על איך לעזור לילדים להתמודד עם המצב הביטחוני המורכב שאנחנו עוברים, וגם לנו המבוגרים איך לעזור לעצמנו להתמודד. אז אני אעלה את המצגת כדי שהכל יפעל. תגידי לי אם רואים, הכל בסדר? כן, ליאת רואים. אני רק אגיד לכל הנמצאים שאנחנו באמת עומדים על 1,000 אנשים, אז אם אתם מכירים אנשים שלא מצליחים להיכנס, אנחנו תכף נפרסם פה בצ'אט את הקישור ליוטיוב. תודה. אז אני אתחיל ואומר שהמציאות הקשה והמורכבת במדינה שלנו בימים האחרונים משפיעה על כולנו, על המבוגרים ועל הילדים. אנחנו רגילים להתמודד עם אתגרים ביטחוניים, אבל המצב הזה שונה ומאתגר עוד יותר. ואומנם רובנו לא יכולים להשפיע באופן ישיר על המציאות החיצונית, אבל אנחנו יכולים להשפיע על האופן שבו אנחנו מתמודדים עם המציאות הזו ועוזרים לילדים שלנו להתמודד. אין פתרונות קסם כמו שאתם יודעים, אבל יש עקרונות שעובדים ועוזרים, ועליהם אני אדבר היום. כולנו התכנסנו יום יחד כדי לא להישאר לבד עם ההתמודדות הזו. גם כמבוגרים אנחנו צריכים את גורמי התמיכה שיעזרו לנו להזכיר לעצמנו מה עוזר להתמודד. וכמו שאמרתי, הכלי הראשון זה לא להישאר לבד, וזה מה שאנחנו עושים היום. הנוכחות הזו של 1,000 אנשים שהתכנסנו יחד ואנחנו חושבים יחד את עצמנו ואת הילדים שלנו, זה אחד הדברים שהכי עוזרים לנו להרגיש טוב יותר. אז אנחנו כאן בשבילכם, ואתם עם הילדים בבית עבורם,
ולכולנו, אנשי החינוך וההורים, יש תפקיד משמעותי לתווך לילדים את הסיטואציה המורכבת הזו, ויש לנו גם יכולת להשפיע ולעזור להם להתמודד עם המצב. לחזק בעצם התחושה של המוגנות שלהם ואת החוסן הנפשי שלהם. מה זה אומר חוסן נפשי? זה למעשה היכולת לחזור לתפקד אחרי אירוע קשה או מצב שמשנה את המציאות שלנו. לחזור לתפקוד הרגיל שלנו. אז על מה נדבר היום? נדבר על איך לחזק את החוסן הנפשי שלנו ושל הילדים, איך לעזור ברווחה הרגשית. אני אתן כלים להתמודדות גם בשגרת החירום שאנחנו מצויים בה, וגם בהתמודדות עם אירועי חירום, חלילה עם טילים שנופלים, עם האזעקות, עם כל מיני אירועים שאנחנו מתמודדים בימים האלה. אני אדבר על איך לזהות סימני מצוקה אצל הילדים, איך להבחין שבאמת מעבר לתגובה הנורמטיבית והטבעית יש איזושהי מצוקה מוגברת, ומה אפשר לעשות במצבים האלה, ואני אשאיר כמובן זמן לשאלות. אז חשוב לי להתחיל ולהגיד שכל אחד מאיתנו חווה את הפגיעה באופן קצת שונה. חלק מאיתנו במעגלי הפגיעות הקרובים ביותר, עם קשר ישיר לאירועים, ברמה הגיאוגרפית, המשפחתית, החברתית, וחלקנו במעגלים רחוקים יותר או רק מאמצעי התקשורת. וכל אחד מאיתנו מגיב אחרת למצב. זה קשור לאישיות שלנו, זה קשור לחוויות שעברנו בעבר, וזה קשור למידת הקרבה על הפגיעה. והדבר שחשוב שנזכור שכל תגובה רגשית היא הגיונית וטבעית לנוכח המצב החריג והקיצוני שאנחנו מתמודדים איתו. אז חשוב שאת הדברים שאנחנו מדברים עליהם היום, חשוב שתיישמו על עצמכם קודם כל את הכלים שאני אתן, ואחר כך תעזרו לילדים. והמטאפורה שהכי מדייקת בעיניי את הדבר הזה שהמלצתי לעשות עכשיו, זה המטאפורה הזו של ההוראות חירום במטוס. ההנחיות במצב חירום זה קודם כל לשים את מסכת החמצן על המבוגר, ורק אז לשים את מסכת החמצן על הילד. מתוך ההבנה שככל שאנחנו רגועים ומבוסתים יותר, ושאנחנו מסוגלים לתפקד, אנחנו נעזור ונשמור על הילדים שלנו. במטוס רואים את זה ממש ברמת סכנת חיים, אותו דבר זה גם בשגרת החירום שלנו עכשיו. אז אני רוצה שנתחיל באיזשהו תרגיל עבורכם. אני מזמינה אתכם ככה לשבת בצורה נינוחה, כל אחד על הכיסא, איפה שאתם יושבים, ונעשה תרגיל קטן שאני מזמינה אתכם להצמיד את שתי הברכיים חזק חזק, אחת אל השנייה. אני אספור עד 5 שניות, ותוך כדי תצמידו חזק חזק את הברכיים, תפעילו הרבה לחץ. מוכנים? תצמידו את הברכיים. 1, 2, 3, 4, 5. שחררו. עכשיו אני רוצה שמי שהצליח לנשום תוך כדי התרגיל הזה, ירים את היד. אני לא רואה את כולכם, אבל אני בטוחה שרובכם לא נשמתם תוך כדי התרגיל הזה. ואני רוצה שתזכרו את הדבר הזה, ותזכירו לעצמכם שזה מה שקורה לנו במצב חירום. במצב חירום הגוף מתכווץ, ואנחנו שוכחים לנשום. אז עכשיו התרגיל שירגיע את כולנו, התרגיל שאנחנו לוקחים נשימה עמוקה, נשימה מרגיעה, שימו את היד על הבטן, תיקחו נשימה עמוקה של 3 שניות, יחד איתי, נפחו את הבטן כאילו היא הייתה בלון, ולאט לאט תנשפו את האוויר החוצה, ונשיפה ארוכה וממושכת. ועוד נשימה אחת לפני שאנחנו מתחילים, קחו אוויר, מלאו את הבטן כמו בלון, תספרו עד 3, ותנשפו נשיפה ארוכה, מעולה. עכשיו שימו את היד על הלב, ושימו לב שפעימות הלב קצת נרגעות, קצת יותר הגוף משוחרר ורגוע. עשינו עכשיו 2 נשימות להדגמה, ואני מזמינה אתכם להמשיך ולנשום, גם תוך כדי ההרצאה, וגם לתרגל את הדבר הזה בבית עם הילדים, קודם כל בזמן שגרת החירום, וגם כשיש את אירועי החירום. אז אחרי שהכנסנו קצת חמצן לגוף שלנו, אני רוצה להתחיל ולדבר על הדבר שהכי חשוב לי שתדעו. אחד הדברים שהכי חשובים לדעת במצבי חירום, זה שהפרשנות של הילדים את המצב
מאוד מאוד מושפעת ממה שהם רואים בעיניים שלנו, המבוגרים המשמעותיים שלהם, ההורים שלהם. זה נכון במיוחד בגיל הרך, וזה נכון גם כשילדים גדולים יותר בגיל ההתבגרות. הם מסתכלים בעיניים שלנו ומנסים לקלור שם מה קורה, האם אנחנו מודאגים, מוטרדים, חרדים, וככה הם מפרשים את המציאות. בהקשר הזה חשוב לי לצטט שני מחקרים, אחד מחקר קלאסי בפסיכולוגיה, זה התמונה הזאת ששמתי כאן בצד, תמונה שבעצם מתארת ניסוי שבו אמרו לאמא לילד בן חצי שנה פשוט לעשות פנים קפואות, קצת אכזרי כלפי הילד, אבל 30 שניות בסך הכל האמא הייתה בפנים קפואות. תוך כדי 30 שניות האלה רואים את התגובה של הילד שמתחיל לאט לאט להיות במצוקה ולבכות, כשהאמא לא עושה פרצוף מפוחד או חושש, פשוט לא עושה תגובה בכלל בפנים שלה. מיד בתום ה-30 שניות, כשאמא חוזרת להבעות פנים רגילות, הילד נרגע. המחקר הזה הוא מחקר קלאסי בפסיכולוגיה, כי הוא ממש מאותת לנו שהרגש שאנחנו מעבירים לילדים שלנו, כך הם לומדים על העולם. אז ילדים בגיל הרך, כשהם נופלים, הם מסתכלים בעיניים שלנו מבוגרים, ומנסים לראות אם בוכים עכשיו או לא. ושוב, אותו דבר גם אצל הטינג'רים. יש עוד מחקר חשוב שעשו בהקשר הזה, מחקר שנעשה במלחמת העולם השנייה, באנגליה, בזמן ההפצצות, מצב קצת דומה לצערי למצב שאנחנו מצויים בו היום, ומה שראו שהרווחה הנפשית של הילדים שהיו בנוכחות ההורים שלהם, וההורים שלהם הצליחו להקרין חזות עד כמה שניתן, נינוחה ורגועה, גם אם הם היו בקרבת ההפצצות, הרווחה הנפשית של הילדים הייתה טובה יותר מילדים שלקחו אותם למקום בטוח ללא ההורים שלהם, בשקט, ללא הפצצות, תחושת הרווחה הנפשית שלהם ירדה. אז הנתונים האלה מאוד חשובים לזכור שגם כשאנחנו תחת הפגזות וטילים ואזעקות, כשאנחנו יחד עם הילדים שלנו משדרים עד כמה שניתן ביטחון, זה בסדר, אנחנו כמובן לא נעשה פייק, לא נזייף את עצמנו, זה בסדר שאנחנו מוטרדים ודואגים, אבל חשוב נורא, ואני תכף אדבר על איך עושים את זה, מעבירים להם מודל מבוסת ורגוע עד כמה שניתן, למרות הרגשות הקשים שמלווים אותנו בתקופה הזו. הביחד עם הילדים והמודל המבוסת והרגוע, זה הדבר שתורם הכי הרבה לתחושת הרווחה הנפשית שלהם. אז אני אדבר עכשיו על מה אנחנו עושים בשגרת החירום, ואני אדבר עוד מעט גם על מה אנחנו עושים בזמן אירוע חירום. אז בשגרת החירום, כשאין לנו את האזעקות ואת הטילים ממש בזמן אמת, אנחנו בעצם מכינים את הילדים ועוזרים להם להבין מה קורה, לדבר בגובה העיניים. חשוב שתסבירו לילדים בשפה ברורה שמותאמת לגיל שלהם בדיוק מה קורה. בכל הגילאים, אני מיד אתאר בדיוק איך אנחנו עושים את זה בכל גיל וגיל. תארו להם את העובדות בצורה מאורגנת, רגועה ורגישה, ותימנעו מכניסה לפרטים מיותרים. בעיקר היום כשיש לנו באמת כל כך הרבה תיאורים קשים ומורכבים להכלה, להימנע מכניסה לפרטים מיותרים ולתיאורים גרפיים כמובן. הכי פשוט זה להתחיל מלשאול אותם מה הם יודעים על מה שקורה, להקשיב למה שהם יודעים, להקשיב לשאלות שלהם, ומתוך זה לצאת ולארגן את המידע ואת האינפורמציה. בגיל הרך אפשר להסביר שיש טילים, שיש אזעקה שמזהירה אותנו ושומרת עלינו. לפעמים הילדים נבהלים מהאזעקה, אז להסביר שהתפקיד של האזעקה זה לשמוע אותנו, שנשמע אותה חזק כדי שאנחנו נדע מה קורה, והיא מודיעה לנו פשוט שאנחנו צריכים להיכנס למקום בטוח, וזה המסר לילדים הקטנים והצעירים. בגיל היסודי כבר אפשר להסביר על הסיטואציה קצת יותר בצורה נרחבת, על כך שיש לנו אויבים שרוצים לפגוע בנו, אבל כוחות הביטחון שומרים עלינו, יש לנו חיילים, יש לנו שוטרים ששומרים עלינו, על המדינה שלנו, וגם אתם שומרים על הילדים בבית. בגיל ההתבגרות הילדים כבר חשופים יותר למידע מבחוץ, וגם איתם מאוד מאוד חשוב שנקיים שיחות, איתם זה קצת יותר מאתגר, אני תכף אדבר גם על איך עושים את זה, אבל גם איתם מאוד חשוב לשמוע למה הם נחשפו, לעזור להם לעשות סדר במידע ולתת להם כלים שעוזרים להם להתמודד. אז בכל הגילאים מאוד מאוד חשוב להימנע משיחות מעל הראש של הילדים. ממש חשוב
להפחית חשיפה לאמצעי התקשורת, זה נכון גם עבורנו ההורים, המינונים ברמה שאנחנו מתעדכנים, שנדע מה קורה, אבל לא להגזים. תשימו לב שכשאתם מגזימים עם כמות החדשות וכמות התיאורים הגרפיים שאתם חשופים, וברשתות החברתיות שהדברים לא מצונזרים, הסטרס עולה ואנחנו לא עושים לעצמנו טוב. לפעמים יש לנו איזו תחושה שאנחנו צריכים לדעת מה קורה כדי להרגיש יותר טוב, אבל זו תחושה מזויפת של המוח שהוא מחפש שליטה. אין לנו באמת שליטה על הסיטואציה החיצונית הזו, כמו שאמרתי, ולכן כדאי שאנחנו נפחית את החשיפה לאמצעי התקשורת, נקשיב למה שחשוב, וכמובן לילדים. אז כמו שאמרתי, בגילאים הצעירים קל לנו יותר לסנן את המידע, לסגור את הטלוויזיה, להימנע בשימוש במסכים, ובקרב בני הנוער שחשופים לרשתות החברתיות, קחו בחשבון שאנחנו לא יכולים למנוע לגמרי את החשיפה, לא להיכנס איתם למאבקי כוחות, בטח שלא בתקופה הזו, אבל אנחנו יכולים לתת להם כלים להתמודד עם האינפורמציה המציפה. אנחנו יכולים לעזור להם להבין שלא תמיד יש לנו שליטה על התכנים שמגיעים, אבל יש לנו שליטה על משך החשיפה. אנחנו רוצים לעזור להם לפתח חשיבה ביקורתית, להעלות מודעות לפייק ניוז, ולכך שהטראומה בעצם עשויה להגביר את התחושות הלא נעימות שלהם. זה לא באמת עוזר להם להיחשף לדברים, זה עלול להגביר את הפחדים, וממש להסביר להם שזה יכול ליצור טראומה משנית, כשהם רואים דברים מאוד קשים ברשתות החברתיות, ושיש להם אפשרות למתן ולהרגיע, בלי שאתם אומרים להם לעזוב את המסך. פשוט לעזור להם לפתח את החשיבה הביקורתית, ואת ההבנה שיש מחיר לחשיפה הזו. אז ברגע שמזהים שמשהו לא נעים להם, להחליף ערוץ, לגולל, לצאת מהמסך, ממש לעזור להם להבין שכאן כן השליטה בידיים שלהם ולא בידיים שלכם, וזה מה שעוזר בגיל ההתבגרות, לתת להם את האחריות, את השליטה ואת ההבנה למעשים שהם עושים. תעודדו אותם לספר לכם, לשתף אתכם על התכנים שהם נחשפים אליהם, ולהקשיב בלי שיפוטיות, בלי להגיד למה נכנסת, למה עשית, בלי שיפוטיות, ולעזור להם לעשות סדר באינפורמציה שהם נחשפים. אז שוב, זה נכון לכל הגילאים, כל אחד בהתאם לגיל שלו להסביר את הדברים. באופן כללי, אנחנו מעודדים את הילדים לשתף ברגשות ובמחשבות שלהם. מאוד מאוד חשוב שניתן מקום לכל קשת הרגשות, ונעביר את המסר החשוב. הרגשות האלה, כל הרגשות הן תגובה טבעית ונורמלית במצב של קושי. אצל הילדים הצעירים אנחנו עלולים לראות התנהגויות רגרסיביות, הרטבה, נכנסים אלינו למיטה, תוקפנות, כל קשת הרגשות, הכל טבעי, זה חשוב שאתם תזכרו גם, הכל טבעי ונורמלי למצב הלא נורמלי שאנחנו חווים. אז גם להגיד לעצמנו את זה כהורים, לזכור שזה זמני, זה יעבור, וגם להגיד את זה לילדים, שלא ייבהלו מעצמם ומהתגובות שלהם. חשוב שאנחנו ההורים נזכור לא להיות שיפוטיים או ביקורתיים כלפי הילדים, ומאוד מאוד חשוב לעזור להם לא להיות שיפוטיים כלפי עצמם. לעזור להם להבין שכל אחד מתמודד באופן שונה, ולא כל מה שנראה כלפי חוץ משקף את מה שקורה בפנים. לפעמים אנשים מפסון כזה נורא, אני מסתדר, הכל בסדר, אני לא מפחד, אבל בפנים הרגשות משתוללים. זה מאוד אופייני לגיל ההתבגרות. אני יכולה להגיד לכם שאתמול אחר הצהריים נפגשתי עם הרבה מאוד טינג'רים ככה לשיחות, ושמעתי כמה שהם כועסים על עצמם, על התגובה הרגשית שלהם. איך יכול להיות שאני מפחד ככה? איך יכול להיות שנכנסתי לכזה התקף חרדה, שאני לא מסוגל להתמודד? הם מאוד מאוד שיפוטיים כלפי עצמם, מאוד דורשים מעצמם להיות בסדר וקול. אז ממש חשוב לתת לזה מילים. זה בסדר, כולנו מפחדים. אין אף אחד שלא מפחד, שלא דואג, זה לא אנושי לא להרגיש את הרגשות האלה. אז לתת לגיטימציה לכל רגש, ולשמוע את זה מכם. מצד אחד מדברים גם על הרגשות שלכם, ככל שאתם נותנים מודל שמדבר על הרגשות, אני מפחד, אבל מה עוזר לי להתמודד? הם ילמדו מודל שזה לגיטימי לפחד, זה לגיטימי להרגיש רגשות קשים, ואנחנו תכף נדבר גם מה עוזר לנו להתמודד איתם, אבל זה בדיוק הדבר הבא, לתת תוקף לרגש. תשימו לב לא לבטל את הרגשות, לא להגיד, אין לך מה לדאוג, זה לא משנה, זה בסדר,
אלא באמת לתת תוקף לרגשות. מה זה אומר לתת תוקף לרגשות? זה אומר להגיד, המצב הזה באמת קשה, המצב הזה באמת לא נעים. בגלל שמה שקורה כשאנחנו מבטלים את הרגשות, אז האדם שאנחנו מבטלים את הרגשות שלו מרגיש כאילו הוא לא בסדר, כאילו השתגע. תחשבו שאנחנו היינו מפחדים מאוד עכשיו, והיו אומרים לנו, מה, אתם סתם מגזימים, מה אתם עושים עניין? היינו מרגישים לא בסדר עם עצמנו, ולכן הסיפור של לתת תוקף לרגשות הוא מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, להגיד, המצב באמת קשה, באמת לא נעים, ויחד עם זו, באותה נשימה, להחזיק גם מסר בטוח ומחזק של אופטימיות ותקווה. נכון, קשה עכשיו, מאוד לא נעים, זה מעורר רגשות קשים, אבל יחד עם זאת, גם על מצבים קשים ידענו להתגבר, העם שלנו התגבר, יש לנו צבא ויש לנו משטרה חזקים ששומרים עלינו, ואנחנו ההורים שומרים עליכם. שוב, המסרים האלה נכונים בכל הגילאים. תזכירו לילדים את הזמניות של הדברים, שאחרי התקופה הקשה הדברים יחזרו למסלולם ולשגרה. נכון, זה לוקח זמן, אבל מאוד מאוד חשוב להסביר להם שאומנם נקטע רצף החיים, אבל להמשיך את הרצף, להמשיך את השגרה, אני מיד אדבר על זה. אני רוצה רגע לתת 3 כללים של עקרונות, באמת כדי להתמודד עם מצב של טראומה. יש לנו 3 עקרונות מאוד בסיסיים שמאוד מאוד עוזרים. טראומה זה בעצם מצב שבו אני מפחד שאני או מישהו מהקרובים אליי ייפגע, ואנחנו באמת בסכנה לטראומה, לפתח פוסט טראומה כרגע, ובשביל שזה לא יקרה, יש לנו את 3 הממים. המם הראשון זה אנחנו מסבירים את המצב כמו שאמרתי, נותנים מילים למה שקורה. השני, אנחנו מנרמלים ומתקפים את התגובה. זה בסדר להרגיש ככה. כל תגובה עכשיו לגיטימית והגיונית. והדבר השלישי, אנחנו מחזיקים את התקווה עבור הילדים. את המסר האופטימי שדיברתי עליו עכשיו. אז תזכרו את 3 העקרונות ותקפידו להגיד ולחזור עליהם שוב ושוב ושוב. כשאנחנו בחירום, אנחנו לא כל כך קולטים באותו רגע מה אומרים לנו, ולכן חשוב כל פעם לטפטף את זה, לא ברמה של חפירות, לא ברמה של הצקה, איפה שאתם רואים שזה מתאים, כל אחד והאינטואיציות שלו, אני סומכת עליכם שתדעו לעשות את זה באופן שמותאם לכם ולילדים שלכם. הדבר הנוסף שמאוד מאוד חשוב בימים האלה, כמו שאמרתי, אנחנו בשגרת חירום, ובשגרת חירום חשוב לשמור על הרצף וחשוב לשמור על שגרה. להכניס כמה שיותר ודאות ויציבות בתחושה של אי הוודאות שקיימת גם ככה. עד כמה שאתם יכולים עם העבודה, עם חוסר הלימודים, בכל זאת לנסות לדאוג לסדר יום קבוע. אני מקווה שבתי הספר כבר הספיקו להתארגן עם הזום, יש לנו את הניסיון עם הקורונה, להיכנס לזום, הצוותים ערוכים, לשאול את הילדים מה שלומם, הם מונחים איך לעשות את זה, צוותי החינוך, צוותי הפסיכולוגים, היועצים נמצאים שם בזומים בשביל לתמוך בילדים, אז מאוד חשוב לעודד אותם להיכנס. אם אתם נמצאים גם בבית, ארוחות משפחתיות, בזמן הארוחה זה זמן טוב לדבר, להסתכל אחד לשני בעיניים, לשים את המסכים בצד, לנסות עד כמה שאפשר ליצור רגעי הנאה, להתחבק. יש משהו במגע שמשחרר חומרים טובים, אנדורפינים שמשתחררים לגוף ומרגיעים. אז יש ילדים שאוהבים את זה, יש ילדים שלא אוהבים את זה, שוב באופן מותאם, אבל אל תשכחו להסתכל בעיניים, לדבר, לגעת, לחבק ולהיות יחד. הדבר הנוסף, תעזרו לילדים לזהות את הכוחות הפנימיים שבתוכם. בכל אחד מאיתנו יש כוחות. כשאנחנו נקלעים לתחושה של חוסר אונים וקורבנות, אז גם המצוקה הנפשית שלנו תגבר. כשאנחנו נותנים לילדים תפקידים שנותנים להם משמעות, זה מאוד עוזר, גם לנו המבוגרים, כי ההורים יש לנו תפקיד לעזור לילדים, אז הרבה פעמים זה עוזר לנו, אנחנו בתפקיד, אנחנו צריכים לשמור ולהגן, ואז בלילה כשילדים הולכים לישון, אז יש את הקריסה קצת, וזה בסדר, אבל תוך כדי שאנחנו בתפקיד, זה עוזר לנו. אז אותו דבר עם הילדים, החל מהילד הכי קטן, לתת להם תפקידים שנותנים תחושת משמעות. בהקשר הזה אני רוצה לתת לכם דוגמה, שוב אתמול נפגשתי עם נער מקסים, שאני מכירה אותו מגיל צעיר, הוא סימס לי ביום שבת
בערב כשכל האירוע הזה התחיל, ב-12 בלילה, הרבה זמן לא נפגשנו, כמה שנים, אמר לי, ליאת, שוב חזרו לי התקפי החרדה, הפעם בגלל האירועים הביטחוניים, מה לעשות? תעזרי לי. היה 12 בלילה, אני כן הצלחתי להירדם ולא ראיתי באותו זמן את ההודעה, אבל היה משהו טוב בזה שאותו נער הצליח למצוא בעצמו את הכוחות הפנימיים. בבוקר כבר סימסתי לו, בוא ניפגש הערב. כשפגשתי אותו באותו הערב, הוא בא שמח וטוב לב, בלי התקף חרדה. שאלתי אותו, מה קרה? איך התגברת? אז הוא אומר לי, את לא מבינה מה עשינו היום. עשינו גמילות חסדים. הנער הנחמד הזה, על הבוקר, ארגן את החברים שלו בקבוצת הנוער שהם נמצאים, לעזור לאנשים אחרים. הם גייסו תרומות, הם עזרו לאנשים בדרום למצוא מקום מגורים באזור המגורים שלהם, הם יצרו קשר עם התקשורת שחיבר בינם לבין האנשים שזקוקים לעזרה. כל התחושת עשייה המדהימה הזו ממש עוררה את הנפש שלו, וכשהוא הגיע אליי ביום ראשון בערב, הוא אמר לי, טוב, אני כנראה לא צריך, ובסיום השיחה הוא אמר לי, אבל זה ששיתפתי וזה שחלקתי, וזה שהתפעלת מזה שעשיתי את הדברים האלה, זה עשה לי טוב. ביום ראשון הוא כבר ישן טוב יותר בלילה, למרות שעדיין היו טילים. אז תזכרו שהתפקידים, אם הילדים מצליחים בעצמם זה נפלא כמו אותו הנער שתיארתי לכם, אבל אם הם לא מצליחים, אז לעזור להם לקבל תחושת משמעות מתפקידים. זה יכול להיות מלסדר את הבית, שוב לא בקטע משמעתי, אלא בקטע שנותן להם משמעות ואחריות, ולהתפעל מהם כשהם מצליחים לעשות את זה כשהם קטנים. הילדים הגדולים יותר יכולים לשמור על הקטנים, לארגן קבוצות של בייביסיטר כדי לעזור להורים שצריכים להיות בעבודה, ולחזק אותם על זה שהם מצליחים לעשות את הדברים האלה בתקופה הזו. תחושת המשמעות והיכולת לעזור לאנשים אחרים עושה מאוד טוב. אני יכולה להגיד לכם שאני באופן אישי, כבר מיום שבת בתמיכה בלתי פוסקת באנשים אחרים, וזה עושה לי טוב, היכולת לעזור ולתרום לאנשים אחרים עושה טוב. אני רואה שכשאני מפסיקה לעשות את זה, אז מחלחלים הרגשות היותר מורכבים וקשים, והיכולת להיות בתפקיד, לעזור ולהיות משמעותי עבור אנשים אחרים, זה מאוד עוזר, וכל אחד מאיתנו יכול לתרום את חלקו. אנחנו רואים באמת יוזמות מקסימות בקהילה שלנו, עם אנשים שלא קשורים לתחום הטיפול כמובן, מגייסים, תרומות, כל הדברים האלה הם עושים טוב. אז גם אם לפעמים אין לנו כל כך כוח לעשות את זה, תדעו שאנחנו fake it till you make it, כשאנחנו מתחילים לעשות, אנחנו נכנסים לאנרגיות האלה של העשייה, אנחנו עוברים ממוד פסיבי למוד אקטיבי, וזה מאוד מאוד עוזר לנו להתמודד ולהתגבר. אז הדוגמאות האלה בעצם מזכירות לנו שגם מתוך דברים קשים יכולים לצמוח דברים טובים. נכון שהמציאות מאוד מאוד קשה ומורכבת, אנחנו לא נייפה אותה, אבל היום בבוקר דיברתי עם בחור שאמר לי, דיברתי עם אבא שלי, שאמר לי, בכל זאת משהו חיובי יצא מכל התופת המזעזעת הזו. הדבר שהוא הצליח למצוא את תחושת הלכידות של העם שלנו. תחושת הלכידות שפתאום אחרי תקופה של פיצול מאוד מאוד גדול וקרע בעם, מול הסכנה החיצונית אנחנו מתלכדים כולנו ביחד, והלוואי שנשכיל גם כשהאירוע הזה ייגמר להמשיך ולהזכיר לעצמנו שהיחד הזה זה מה שעוזר. אז גם מתוך דברים קשים יכולים לצמוח דברים טובים. אז תזכירו את זה גם לילדים, ובתוך הקושי להזכיר לעצמנו גם להכיר תודה על מה שיש. להסתכל ימינה ושמאלה ולעזור להם להתחבר לזה שמי שהמשפחה ביחד, כולם בריאים ושלמים, להזכיר את הדברים האלה, גם כשיש קושי, גם כשקרה משהו לאחד מבני המשפחה, מה בכל זאת יכול לעזור. כל הזמן להחזיר את התקווה ואת האופטימיות של מה עוזר לנו בתוך הדבר הזה. אני רוצה ככה, אחרי שדיברנו על שגרת החירום, להסביר לכם קצת מה קורה בגוף מבחינה פיזיולוגית כשיש מצב של איום ושל סכנה. המטרה בלהסביר מה קורה לגוף זה כשאנחנו מבינים מה קורה בגוף, אנחנו גם נבין טוב יותר איך אנחנו עוזרים לגוף להירגע. אז כשאנחנו במצב שאנחנו חווים איום, אם הוא איום ממשי או איום דמיוני, בעצם הגוף שלנו מגיב באופן אבולוציוני בשלוש
דרכים מאוד דומיננטיות, fight, flight, freeze. אנחנו רובנו מכירים את לתקוף, לברוח או לקפוא כשאנחנו מרגישים מצב סכנה. ובעצם הדבר הזה אבולוציוני, הוא נוצר כשאנחנו היינו, האדם הקדמון כשהוא היה מול איום, מול אריה או מול נמר שרצה לתקוף אותו, אז הגוף היה צריך להיכנס למצב לחימה ולרוץ ולברוח או לרוץ ולתקוף, וכל הגוף שלנו מתוכנן בשביל לפעול, שהגוף יהיה בזמן פעולה, בזמן שיש איום. מה שקורה במציאות שלנו היום, אנחנו לא תמיד יכולים לפעול, אנחנו לא נמצאים בלחימה, אין לנו לאן לברוח, אנחנו צריכים ללכת לממד, ואז בעצם כל האנרגיה הזו אגורה בתוך הגוף שלנו, ואין לה לאן לצאת, וזה מה שמעלה את רמת החרדה, כי הגוף שלנו בעצם לא בתנועה. ולכן נורא חשוב שנזכור מה יכול לעזור לגוף להירגע. יש מודל מאוד יפה של דניאל סיגל, שנקרא מודל כף היד. דניאל סיגל הוא פסיכיאטר, שמדמה בעצם את המוח האנושי לכף היד. זה גם מודל שאנחנו יכולים להסביר לילדים שלנו. אם אתם רואים את כף היד שלי, בעצם זה כמו המוח, אני צריכה לשתות, כדי שאני אוכל להסביר לכם. כף היד שלנו כמו המוח, פה זה החלק הזה של גזע המוח, האזור שבו מצויים הרגשות, האמיגדלה. האמיגדלה, התפקיד שלה לזהות איום, היא קשורה לכל התחום הרגשי, היא קשורה לנושא של הוויסות הרגשי שלנו, והיא בעצם מאותתת לגוף שיש סכנה. פה למעלה זה העונה הפרונטלית, התפקודים הגבוהים שלנו, הוויסות, הארגון, התכנון, הקשב והריכוז, ובזמן מצוקה כשיש איום, כל התפקודים הגבוהים שלנו, כל התפקודים הניהוליים בעצם קופצים, אנחנו רק בתפקודים הרגשיים, ב-fight, flight, freeze, וההיגיון בעצם בורח מהחלון, עכשיו לא בתפקוד. הרבה פעמים כשאנשים במצב חרדה אנחנו לא יכולים לדבר על ההיגיון שלהם, גם אנחנו, כשאנחנו במצב חרדה, ההיגיון בורח, יש את כל הביטויים האלה, קפץ לו הסכך, ברח לו הקוף, ובדיוק מתארים את המצב הפיזיולוגי הזה. ואחרי שהבנו מה קורה לנו, נורא חשוב שנבין שכשאנחנו מרגיעים את הגוף מבחינה פיזית, אנחנו מצליחים להרגיע גם את העונה הפרונטלית שחוזרת לוויסות, והחיבורים האלה בין הרגש להיגיון חוזרים, ואז אנחנו יכולים לחזור לוויסות. עם הילדים באמת הייתי מסבירה את זה, קופץ לנו הרגש, ההיגיון עכשיו לא בתפקוד, ואנחנו עוזרים לגוף שלנו להירגע, כדי שנחזור לחשוב בהיגיון מה עוזר לנו. אז מה שתיארתי זה בעצם היכולת שלנו לבסט את הרגשות שלנו, ושוב, זו שפה שאפשר להשתמש בה גם עם הילדים. הרגשות שלנו, הוויסות הרגשי, הוא כמו שלט של מזגן. ויסות זה בעצם אומר להגביר או למתן את הרגשות שאנחנו מרגישים. זה הפעולות שכולנו עושים במודע או שלא במודע כדי למתן או להרגיע, וגם כדי לעורר את עוצמת החוויה הרגשית. למשל, אם אני רוצה להיות שמח עכשיו, אז אני אשים לי מוזיקה, אני אצייר, אני ארקוד, כדי קצת להסיח את הדעת ולעורר את החוויה הרגשית החיובית, או אם אני מאוד נסער, אז אני תכף אדבר על הטכניקות שאני משתמש בשביל להרגיע את עצמי. ובעצם הפעולות של הוויסות עוזרות לנו לכוון את החוויה הרגשית, לבסט אותה ולהשפיע על ההתנהגות שלנו בשביל שנוכל לתפקד בצורה הטובה ביותר ולהשתלב בצורה הטובה ביותר בסיטואציה, ולהרגיע בעצם לגרום לנו להרגיש רווחה רגשית גבוהה יותר. אז מול ה-fight flight הזה, מול הסערה הרגשית הזו, אנחנו מנסים להחזיר את הגוף לאיזון, ויש לנו 3 ערוצים מרכזיים לעשות את זה. הערוץ של הגוף, הערוץ של השכל, והערוץ של הרגש. אז בגוף, כמו שהתחלנו את המפגש היום, אנחנו מרגיעים את הגוף קודם כל מבחינה פיזית, בעזרת הנשימות, כמו שעשינו בהתחלה, זה יכול להיות גם בעזרת תנועה, קצת להניע את הגוף, או ממש לעשות פעילות פיזית, ממש לעשות הליכה בחוץ עם המצב הביטחוני מתאפשר, ריצה, תרגילים, אפשר לעשות את זה ביחד, לבד, לרקוד, להניע את הגוף, כדי שהתנועה הזאת שדיברתי עליה, שהיא כלואה בתוך הגוף כשאנחנו בלחץ, שנשחרר אותה. זה הדבר שהכי עוזר לבסט ולמתן. הדבר השני זה הרגש. הרגש שלנו, היכולת שלנו לתת מילים לרגשות שאותם אנחנו מרגישים, והיכולת שלנו לשתף
ברגשות שלנו. אז מאוד מאוד לעודד את הילדים לעשות את זה, לתת מילים למה שהם מרגישים, ושוב, אנחנו כהורים נותנים מודל. אני מרגיש עכשיו שאני קצת מפחד, זה עוזר לי כשאני מדבר על זה, זה עוזר לי כשאני עושה דברים מסוימים. לתת שם לרגשות, אפשר לשיים גם את הרגשות של הילדים, אני רואה שאתה עכשיו קצת נסער, שאתה קצת חושש, בוא נחשוב מה יכול לעזור לך. ותרגול של הדבר הזה בשגרה יעזור לנו גם בחירום. זה נכון לכל תקופה, לא רק לתקופה של מלחמה, אבל במיוחד בתקופה של מצבי חירום זה מאוד מאוד עוזר, ואחד המודלים שמאוד מאוד עוזר, ומאוד, אני מקווה שאתם רואים את זה, זה מודל שנקרא גשר מאחד. גשר מאחד זה בעצם ראשי התיבות של הדבר הזה שאמרתי עכשיו. גשר זה ראשי התיבות של גוף, שכל, רגש, ומאחד זה ראשי התיבות של הדברים שעוזרים לנו להתמודד בזמן מצוקה. זה המשפחה שלנו שעוזרת להתמודד. הקרבה המשפחתית, הקשר המשפחתי, הקשר החברתי. הדבר הנוסף זה אמונה. כל אחד והאמונה שלו. חלקנו מאמינים באלוהים, מתפללים, נעזרים באמונות שלנו. חלקנו מאמינים בדברים אחרים. האמונה שהדברים יסתיימו, האמונה וההחזקה בתקווה ובאופטימיות, אלו הדברים שעוזרים כל אחד מאיתנו והערוץ שעובד לו. והדבר האחרון זה הנושא של דמיון. לפעמים כשאנחנו נמצאים במציאות מורכבת, מה שעוזר לנו זה לדמיין דברים אחרים. אנחנו יכולים יחד עם הילדים לפתוח את אלבום התמונות, להיזכר בדברים הכיפים שאנחנו רגילים לעשות ביחד, לצרוב משם איזושהי תמונה של רגע ממש ממש מיוחד, ולעזור לילדים בזמן מצוקה להיזכר בתמונה הזאת של הטוב, מי היה לידם, מה עזר להם שם, איזה ריחות היו, ממה הם הכי נהנו, ולהיזכר בדבר הזה אפילו כשאנחנו יושבים בממד שעות ארוכות, להיזכר, לדבר על הדברים הכיפים, החיוביים, זה לא מילה גסה להסיח את הדעת, זה בסדר, זה טוב, זה חשוב. אז תזכרו את ראשי התיבות האלה, גשר מאחד, ותזכרו שזה מאוד מאוד עוזר בהתמודדות. אז ככה זה השקף שמסכם לנו את הדברים של שגרת החירום. אנחנו בעצם עוזרים לילדים ללמוד אסטרטגיות ויסות, לזהות את הכוחות הפנימיים, ואנחנו חושבים יחד איתם על דרכים יעילות לבטא את הרגשות שלהם ולהביא אותם לידי ביטוי. כי כמו שאמרתי, הם עלולים לבטא את הרגשות בתוקפנות, ואתם בטח מרגישים את זה בבית חזק, זה לא כזה אידילי ופסטורלי, אנחנו מתמודדים עם קושי, והילדים מבטאים את זה בצורה כזו. אז לזכור שזה הגיוני שהם מבטאים, אבל לחשוב איתם ביחד, להגיד להם, אני מבין שאתה סוער עכשיו, אבל ההתנהגות הזו לא ממש עוזרת לנו, עכשיו בוא נחשוב ביחד מה כן עוזר לנו. ולפעמים יש להם רעיונות יצירתיים ומופלאים, גם בלי שאנחנו צריכים להגיד את הרעיונות האלה. אז פה עשיתי כמה אייקונים כאלה שבעצם גם עוזרים לילדים, בעצם עוזרים לכם לזהות מה יכול לעזור לילדים, לפתח ביחד את השיטות הרגות, אפילו לעשות פתקים כאלה של מה עוזר, חלק עוזר לצייר, לרקוד, להכין הצגה, לבשל, לנשום כמו שאמרנו, להיפגש עם חברים עד כמה שניתן בתקופה הזו, להכין איזושהי פינת רגיעה בבית, זה יכול להיות בתוך הממ"ד, עם קריות, עם מוזיקה, דברים שעושים טוב ומרגיעים. פעילות ספורטיבית, תפקידים המשמעותיים, ועוד שני הדברים החשובים זה לתת פרספקטיבה, כמו שאמרנו, זה ייגמר, זה יעבור, ופרופורציה. העם שלנו יתגבר על דברים קשים, ואנחנו נדע להתגבר גם על זה. אז עד עכשיו דיברנו על שגרת החירום, ועכשיו אני רוצה לומר כמה מילים על אירוע חירום. אירוע חירום זה למעשה כשיש אזעקה, כשנופלים טילים, כשחלילה קורים מצבים קשים יותר, כשאנחנו רואים נפגעים. אני רוצה שיהיה לכל אחד מכם את הכלים של מה אנחנו עושים במצבים האלה. הכלים שאני אדבר עליהם זה כלים שכל אחד מאיתנו יכול להפעיל, זה נקרא מודל מעשה, זה עזרה ראשונה באירוע חירום שפיתח דוקטור משה פרחי, ובעצם אנחנו אימצנו את המודל הזה כי הוא מאוד פשוט וכל אחד מאיתנו יכול להפעיל אותו, גם אם הוא לא איש ביטחון או איש טיפול,
כל אחד מכם ההורים. אז לכן מאוד מאוד חשוב שאתם ככה תראו את הדבר הזה, יש גם ביוטיוב סרטונים קצרים שמסבירים את הדבר הזה, ואנחנו נגיד את זה עכשיו בקצרה. אז מודל מעשה זה בעצם ראשי תיבות של יצירת מחויבות, עידוד לפעולה, שאלות המחייבות מחשבה, והבניה של הרציפות. מה זה אומר כל אחד מארבעת השלבים האלה? מחויבות, זה אומר שאנחנו כהורים יוצרים מחויבות אצל הנפגע. הדבר הזה מיועד בשביל למנוע נפגעי חרדה כשיש אירוע קשה. מה זה אומר ליצור מחויבות? זה להגיד לילד, אני כאן, אני איתך, אני לא הולך לשום מקום, אנחנו פה בתוך הממ"ד ביחד. זה יצירת מחויבות, אם זה הורה לילד או לכל אחד אחר. הביחד, היצירת מחויבות, זה מאוד מאוד עוזר. הדבר השני זה לעודד לפעולה. בניגוד למה שאמרתי עד עכשיו, לגבי הרגשות ולדבר רגשות, בזמן אירוע חירום עצמו, אנחנו דווקא רוצים לעורר לא את הערוץ הרגשי, אלא את הערוץ השכלי, את הערוץ הקוגניטיבי. אנחנו רוצים לעורר את הילד או את האדם שנמצא לידינו לפעילות, לסייע לסביבה, לסייע לעצמם, על ידי הוראות פשוטות אנחנו יכולים לגרום לילד להפוך מקורבן למסייע. זה יכול להיות ממש בכל גיל. להגיד לילד, אני צריך את העזרה שלך עכשיו, אנחנו בממ"ד, אבל אני צריך שתסמן לסבתא שהכל בסדר, אנחנו פה ואנחנו בטוחים. למשל, דוגמה לאיך ילד, אפילו הכי צעיר שאפשר, יכול לעזור. ילד גדול יותר, אני צריך שתעזור לי עם הקטן, תבדר אותו עכשיו, תשחקו, לתת תפקידים, כמו שאמרנו, גם כאן זה עוזר. הדבר השלישי זה לשאול שאלות שמחייבות להפעיל את הערוץ השכלי הזה שאמרתי. הערוץ תקשורת בזמן האירוע עצמו הוא שכלי ולא רגשי. אפשר לשאול דברים קונקרטיים שפשוט צריכים להפעיל את המוח. מה השעה עכשיו? בוא נחשב באיזה שעה אנחנו נצטרך לצאת מהממ"ד. אם אנחנו נמצאים באירוע עם כמה אנשים, בוא נספור כמה אנשים, תעמוד אתה בדלת, בוא תספור כמה אנשים נכנסים. להפעיל את המוח למקום שהוא הופך להיות ממצב פסיבי ומבוהל, למצב אקטיבי ועובד על השכל ולא על הרגש באותו רגע של חירום. הדבר האחרון, כשרגע החירום מסתיים, אנחנו בעצם בסיום האירוע מסבירים מה היה. אנחנו אומרים לילדים, היה פה עכשיו נניח שמענו פיצוץ של הטילים או של כיפת ברזל, היה פה עכשיו פיצוץ, הפיצוץ הזה זה פיצוץ של כיפת ברזל, זה שומר עלינו, יש פה כוחות הצלה, הם שומרים עלינו, ועכשיו הנה עברו כמה דקות, אנחנו יכולים לצאת מהממ"ד, והאירוע הזה יסתיים. אפשר לבקש מהילד או מי שנמצא בהתקף חרדה, לחזור על מה שאמרנו, אתה יודע מה היה פה עכשיו, בוא תסביר לי מה היה פה עכשיו, כי ככל שאנחנו מניעים לפעולה, זה עוזר למנוע בעצם נפגעי חרדה, ולכל אחד מאיתנו יש את הכלי הזה ביד. אז לא כולנו נצליח לתפקד בצורה אופטימלית כמובן כשיש אירוע חירום ממשי, אבל גם אם 50% מאיתנו, ובתקווה שאנחנו שני הורים בסיטואציה, או אם יש איתנו עוד מבוגר, אחד מאיתנו הצליח לתפקד ויצליח לעזור להחזיר את הערוץ השכלי. אז תזכרו שיש את השגרת חירום ויש את האירוע חירום, והתפקוד בכל אחד מהדברים הוא קצת שונה, עם דגשים שונים, לא לגמרי שונה, אבל עם דגשים שונים. אז דיברנו על שגרת חירום, דיברנו על התמודדות באירוע חירום. הדבר החשוב שאני מניחה שבגללו גם כולכם נמצאים כאן עכשיו, זה לדעת איך נדע שהילדים שלנו במצוקה, איך נדע שהם משתפים אותנו בזמן מצוקה. אז הדבר הזה הוא באמת נבנה גם בשגרה, אבל בטח ובטח עכשיו נורא חשוב לזכור שלכל אחד יש את הדרך שלו, כמו שאמרתי בהתחלה. אז שימו לב שחלק מסתגרים, ובמידה מסוימת זה בסדר, זה נורמלי, אבל כשאנחנו רואים שזה לאורך זמן, שהם לא מדברים איתנו, שהגוף שלהם מגיב מאוד מאוד חזק, אז זה איתות שלנו, שאנחנו נדע שהם במצב מצוקה קיצוני. הפן השני זה הפייט, שהם בחוסר ויסות מאוד מאוד קיצוני, מוחצן, ואנחנו רואים בעיות התנהגות קשות, טנטרומים אצל הקטנים, אצל הגדולים תוקפנות מאוד קשה, לפעמים אנחנו נראה את זה אפילו באלימות בבית,
כשאנחנו רואים סימנים שמאוד קשים ואנחנו לא מצליחים לבד להשתלט עליהם, הסתגרות, הימנעות, תוקפנות, חוסר תיאבון, או כשיש שינה קיצוניים, אם הסימפטומים נמשכים לאורך זמן בעוצמה גבוהה, אם יש התלבטות, אין התלבטות. אנחנו נפנה לעזרה ואנחנו לא נשאר לבד. בסיום ההרצאה הזו יופיעו גם טלפונים שאתם יכולים להתקשר ולהיעזר, גם ברמה של משרד החינוך, לכל אחד יש את הכתובת גם ברמה המקומית. הצוותים, כמו שאמרתי, מונחים איך לעזור, השירותים הפסיכולוגיים, היועצות, לפעמים המחנכות גם יכולות לעזור, הגננות, להיעזר. אם יש לכם איזשהו ספק, אין ספק. אתם מרגישים שילד לא מדבר איתכם ואתם לא יודעים איך להתקרב אליו ואיך לעזור, תשאלו, תתייעצו ותעזרו. הדבר החשוב לזכור זה באמת שכשלילד יש למי לפנות, זה מאוד מאוד מוריד את רמת הסיכון. רואים את זה במחקרים של פרופסור יוסי הראל שעשה בזמן תקופת הקורונה, הוא רואה שכשלילד יש מבוגר משמעותי אחד לדבר איתו, התנהגויות הסיכון יורדות בצורה מאוד מאוד קיצונית. התנהגויות של אלימות, של בריונות ברשת, של פנייה לאלכוהול, של התמכרות למסכים, כל הדברים האלה, רמת הסיכון יכולה מאוד מאוד לפחות כשיש להם אדם אחד לדבר איתו. ולכן ממש חשוב לי שתזכרו את הדבר הזה, שקשר בטוח איתכם ההורים, שנבנה כמובן לא היום בזמן החירום, אלא נבנה לאורך הזמן, מאוד מאוד עוזר גם לוויסות הרגשי וגם בכל גיל להפחית את הסיכון של התנהגויות מסוכנות. מה זה אומר קשר בטוח? זה אומר שהילד שלי כשהוא במצוקה יכול לפנות אליי, ואני כהורה משמש לו בסיס בטוח, שכשהוא רגוע ונינוח הוא יכול לצאת, לחקור, לשחק עם החברים, זה בסדר גם שהם מסתגרים בחדר, בטח בגיל ההתבגרות, הכל שאלה של מינונים, שזה לא יהיה לגמרי שהם לא מדברים איתכם, שהם ישתפו אתכם קצת במה שקורה, אפשר קצת להקליל את הדברים, להגיד אני פשוט דואג לך, אני רוצה שתעשה לי סימן שהכל בסדר, אז באמת היכולת שלנו להיות שם בסיס בטוח, לאותת להם ולהגיד להם שבזמן מצוקה אנחנו פה, נורא חשוב לנו לדבר איתם, ואז אנחנו חוף מבטחים שלהם, עוזרים להם לארגן את הרגשות, לבסט את הרגשות, זה בעצם המשמעות של קשר בטוח, ואנחנו כולנו חיות אנושיות, אנחנו מבסטים בשניים, הקשר עוזר לנו לבסט את הרגשות, הרבה פעמים זה נורא ברור לנו אצל ילדים צעירים, אצל תינוקות, שכשתינוק בוכה אנחנו נחבק, אנחנו נרגיע, וכשילד כבר בן 3 אנחנו אומרים טוב שיסתדר לבד, כשהוא טינג'ר כבר אנחנו בכלל חושבים שהוא יכול להסתדר לבד, אבל אנחנו שוכחים שגם אנחנו כאנשים מבוגרים, כשאנחנו ממש במצוקה אנחנו צריכים את הבן זוג, את החבר, את ההורה שלנו, להרים טלפון, להתייעץ, לדבר, לשתף ולהרגיע. אז ויסות בשניים זה בסדר בכל גיל, בטח שהם קטנים, וכמובן גם כשהם גדולים וגם עבורנו. תזכרו שאנחנו בימים האלה סוכני ויסות, אנחנו לא סוכני משמעת. מאוד מאוד חשוב שלא נהיה בעמדה ממשמעת, גם אם הילדים לא עושים כלום, כן נכנסים, לא נכנסים, לא עוזרים לנו בבית, לא לכעוס ולתקוף, אנחנו לא במלחמה עם הילדים עכשיו. אנחנו בעמדה שעוזרת ותומכת כדי לעזור להם, ולנסות לעזור להם גם להיות משמעותיים ולעשות דברים משמעותיים, אבל אנחנו לא נכנסים בהם עכשיו על ענייני משמעת. אז הרבה חמלה, גם כלפי הילדים, הרבה אמפתיה, כלפינו, כלפי הילדים. חמלה זה אומר לזכור שכולנו אנושיים, שזה טבעי שגם אנחנו כהורים מרגישים רגשות קשים, אנחנו לא תמיד נוכל להפעיל את האסטרטגיות האלה שאנחנו דיברנו עליהם עכשיו, אבל אנחנו צריכים לזכור שזה בסדר גם לעשות טעויות, גם להתפרץ, גם לבכות ליד הילדים, זה בסדר, אנחנו אנושיים, אז גם להגיד לעצמנו שזה בסדר לעשות טעויות, יש מונח יפה בפסיכולוגיה שנקרא good enough, שאנחנו ההורים הכי טובים שאנחנו יכולים להיות, אז גם אם לפעמים אנחנו מועדים שלא נהיה שיפוטיים כלפי עצמנו, כי הביקורת העצמית והשיפוטיות זה במתאם הכי רע עם התנהגויות שליליות של הילדים, גם כהורים, מה שנמצא, פרופסור אסתר כהן דיברה על זה, שחמלה עצמית הורית, זה הדבר שהכי עוזר לביסות הרגשי של הילדים. כשאנחנו לא שיפוטיים כלפי עצמנו, הילדים יכולים לבסט ולהרגיע את עצמם טוב יותר.
כשאנחנו מרגישים מסוגלים כהורים, הילדים, יש מתאם ממש שנמצא במחקרים, הילדים רגועים ומבוסתים, עוד לפני שעשינו משהו, רק הרגשנו טוב עם עצמנו, שעשינו את הכי טוב שאנחנו יכולים. אז חמלה כלפי עצמנו וחמלה כלפי הילדים, גם אם הם נופלים ולא מצליחים להתנהג כמו שצריך, התפקיד שלנו זה לעזור להם לעשות תיקון, להושיט להם יד ולהוציא אותם מהמצוקה, והסיפור של אמפתיה. אני רוצה לשתף עכשיו בסרטון קצר לסיום, שקצת, בעצם ממש סרטון קצרצר, שנותן לנו להבין מה חשוב עכשיו בתקופה הזו, איך אנחנו יכולים ליישם בצורה הטובה את האמפתיה. אני מקווה שאנחנו נצליח לצפות בו, אז רק תגידו לי אם אתם מצליחים. רואים את הסרטון? אני צריכה מישהו שיגיד לי. So what is empathy and why is it very different than sympathy? רואים. Fuels connection. Yeah. Sympathy drives disconnection. Empathy, it's very interesting. Teresa Wiseman is a nursing scholar who studied professions, very diverse professions where empathy is relevant, and came up with 4 qualities of empathy. Perspective taking, the ability to take the perspective of another person or recognize their perspective as their truth. Staying out of judgment, not easy when you enjoy it as much as most of us do. Recognizing emotion in other people and then communicating that. Empathy is feeling with people. And to me, I always think of empathy as this kind of sacred space when someone's kind of in a deep hole and they shout out from the bottom and they say, I'm stuck, it's dark, I'm overwhelmed. And then we look and we say, hey, you climb down. I know what it's like down here. And you're not alone. Sympathy is, ooh, it's bad, no. You want a sandwich? Empathy is a choice, and it's a vulnerable choice, because in order to connect with you, I have to connect with something in myself that knows that feeling. Rarely, if ever, does an empathic response begin with at least. Yeah. And we do it all the time, because you know what? Someone just shared something with us that's incredibly painful, and we're trying to silver lining it. I don't think that's a verb, but I'm using it as one. We're trying to put the silver lining around it. So I had a miscarriage. Oh, at least you know you can get pregnant. I think my marriage is falling apart. At least you have a marriage. John's getting kicked out of school. At least Sarah is an A student. But one of the things we do sometimes in the face of very difficult conversations is we try to make things better. If I share something with you that's very difficult, I'd rather you say, I don't even know what to say right now, I'm just so glad you told me. Because the truth is, rarely can a response make something better. What makes something better is connection. אז זה למעשה הדבר שמאוד מאוד חשוב לי שתזכרו, שהדבר שהכי עוזר בימים הקשים זה להיות יחד, זה הקשר בינינו לבין הילדים, הקשר שלנו עם הדמויות שיכולות לעזור לנו, הביחד שלנו, הלכידות שלנו, לא להישאר לבד. יש את המשפט It takes a village בשביל לעזור ולגדל ילד, אז אנחנו כולנו ביחד, באמת בתקופות הקשות, מלוכדים יחד, וחושבים יחד איך אפשר לעזור גם לעצמנו וגם לילדים. ולסיום יש את השיר המקסים של עידית ברק, שכמו בכל משבר יש להיאחז בענף הקרוב, לא להיסחף בנהר, לא לטבוע, צריך לבחור היטב שיהיה בהישג יד, שלא יהיה דק מדי, לבחור את הענף שיחזיק את משקל הגוף והנפש לאורך זמן, כמו בכל משבר לגלות בסופו שאנחנו גזע. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, ומי שרוצה לשאול שאלות, בבקשה. ליאת, אנחנו קיבלנו שאלות במהלך ההרצאה. אני רק אגיד שהרבה מהשאלות הן שאלות מאוד פרטניות, על חרדות, על מצבים של ילדים. אני ממש מבקשת, אנחנו לא נוכל לענות על שאלות פרטניות, כי ליאת לא מכירה, וזה קצת, אנחנו לא נעשה דברים חסרי אחריות. אני מפצירה בכם
תפנו בבקשה למוקד הסיוע, תפנו לבתי הספר, לשירותים הפסיכולוגיים ברשויות, בשאלות שאני ראיתי על חרדות, על באמת מצבים קשים, תקבלו עזרה וסיוע. אחד הדברים שחזרו ליד, ואני חושבת שזה נהדר בצ'אט, זה הרבה הורים שכתבו, אוי, שעשיתי טעות, דיברתי מעל הראש של הילדים, לא הייתי סבלנית, לא נתתי לכל, ממש הדברים שלך פתחו להרבה אנשים את המחשבה, ורציתי לשאול אותך על זה, אבל אז את כבר ענית, אבל אם את רוצה להדגיש עוד אז אני רוצה להדגיש, כי קודם כל כך תודה לכם, אני לא ראיתי תוך כדי הרצאה, אבל כל כך תודה לכם על השיתוף, זה בסדר לעשות טעויות, אנחנו כולנו אנושיים, אין אדם אחד, כולל אני, כפסיכולוגית שלמדה את התחום, אין מצב שלא עשיתי טעויות עם הילדים שלי גם בימים האלו. אז היכולת שלנו להכיר בזה שאנחנו עושים טעויות, שאנחנו אנושיים, היכולת לשתף ולחלוק את הטעויות, ולהיות good enough, באמת לזכור שאנחנו עושים הכי טוב שאנחנו יכולים, וזה שנכנסתם היום להרצאה בימים כל כך קשים, וואו, הנה יש פה מישהי שכתבה לי, התלבטתי אם להשקיע בעצמי, במקום עוד שעה עם הילדים, זו באמת תגובה מרגשת, והשקיעה בעצמה את השעה הזאת והרגישה שזה היה לה שווה, קודם כל בשביל עצמה, וכמובן שזה עוזר לילדים כשאנחנו משקיעים בעצמנו, מותר לנו לעשות טעויות, וכשאנחנו משקיעים בעצמנו אנחנו גם יכולים למצוא את הכוחות איך להתאושש מהטעויות האלה. נכון, תודה ליאת, ולפני השאלה האחרונה שאני אשאל אותך, אני אגיד שאנחנו בשבועות הבאים כן ננסה לתת מענה, פרטני יותר לגיל הרך, פרטני יותר בשפה הערבית, לאוכלוסיות מיוחדות וכולי. תעקבו אחרינו בדף הפורטל, בדף פורטל ההורים, בהודעות ה-SMS שאתם מקבלים, ותוכלו באמת לראות איזה הרצאות עוד מגיעות. שאלה שבאמת מאוד מאוד מעניינת, הורים, הייתה אימא שאמרה איך היא יכולה להעביר מסר מרגיע אם היא בעצמה לא רגועה, ואם היא בעצמה לא מאמינה לדברים האופטימיים והטובים והנכונים שאנחנו רוצים להעביר. אז באמת כמו שאמרתי, אנחנו לא יכולים לזייף את הרגשות שלנו, אבל הכלים שדיברתי עליהם היום זה באמת היה מאוד כללי, אנחנו התגייסנו לזה ככה באמת לתת מענה לכל הגילאים וגם לכם ההורים, כל מה שדיברתי עכשיו זה רלוונטי גם לכם ההורים. אז כל הנושא של גשר מאחד, אותה אימא שמרגישה שהיא לא מאמינה, אז זה באמת עבודה עצמית של מה עוזר לך במצבי מצוקה. זאת אומרת, גם אם הסיטואציה קשה, גם אם האמונה כרגע מאוד מאוד לא חזקה, היכולת לשתף אנשים אחרים, לדבר עם אנשים אחרים, לקבל פרספקטיבה חיצונית, זה יעזור לך לוויסות, לכלים להתמודדות, לחוסן הנפשי שלך, וככל שתתחזקי עם תמיכה מבחוץ, בדיוק כמו שאנחנו עושים עכשיו, זה יעזור גם לשדר לילדים את המסרים האלו. ולפעמים, גם אם אנחנו במצוקה נורא נורא קשה, אז חשוב בכל זאת לשדר לילדים את המסר של התקווה, של האופטימיות, ואת תראי שככל שתעשי את זה, זה גם יעזור לך להתמודד עם הקושי. אם אנחנו מרגישים שאנחנו ממש לא מצליחים להתמודד, אז שוב, הנושא הזה של לפנות לעזרה, כי לפעמים באמת מגיעים למצבים של אנחנו לא מזהים על עצמנו אפילו שאנחנו בחרדה, וחשוב להבין את הסימנים של החרדה או שאנחנו בדיכאון, לזהות את הדברים האלה, ויש מה לעשות עם זה, אוקיי? גם עם דיכאון, גם עם חרדה, יש מה לעשות, שזה במצבים מאוד מאוד קיצוניים, גם זה בסדר להיעזר בטיפול תרופתי, דרך רופא המשפחה, הכל בסדר, הכל אפשרי, במיוחד בימים האלה, הכל לגיטימי. אז תדעו שגם אנחנו מרגישים רגשות מאוד מאוד קשים, יש מה לעשות עם זה, וכשאנחנו מתייעצים עם אנשי המקצוע, הם יכולים לתת לנו את הכלים המדויקים של מה עוזר. תודה רבה ליאת. אנחנו נשחרר את האנשים לעיסוקיהם. אני מאוד מאוד מודה לך ליאת על ההרצאה הכל כך מדויקת הזאת. תודה על הפידבקים גם של כל ההורים שטורחים וכותבים הרבה כותבים פה, הרבה כותבים פה. וזה עוזר לכולנו. זה נותן כוח להמשיך את הדבר הזה.
תודה רבה ליאת, ההרצאה באמת טובה ומדויקת. אתם יכולים להיכנס לדף פורטל ההורים, להסתכל ב-SMSים שלכם, לפעמים זה נכנס לספאם, יש שם קישור, וגם פה בצ'אט יש קישור, תהיה שם הקלטה של ההרצאה הזאת, יש הקלטות של הרצאות קודמות, יש קישור לפלייליסט שלם ביוטיוב של הרצאות, יהיה מידע על ההרצאות הבאות, יש שם מידע על ההרצאות הבאות, בכל יום שני בערב אנחנו פה. תודה רבה לכם לכולם, תודה רבה ליאת, תודה רבה לחברות ממתח שעוזרות לנו, ולילה טוב לכולם. לילה טוב, ימים שקטים ובטוחים אמן, לכולנו, אמן. שנעבור את זה הכי מהר שאפשר. אמן, אמן.